הדיון בתיק 4000 לובה הבוקר בקולות צפצופים והעמון השב באותו רחוב מתפילת עיד אל פיטר. אך דווקא בתוך האולם היה רגוע למדי. עד המדינה שלמה פילבר הסכים עם לא מעט מהדברים שהציג עורך הדין ז'ק חן, סנגורם של הזוג אלוביץ'. בשלב מסוים העיד פילבר על חקירתו. מהרגע שדפקו לי בדלת היה לי ברור. הבנתי שמשלב שגוף ממשלתי עושה כזאת חקירה ועוצר מנכ״ל משרד ממשלתי, המערכת לא יודעת לוותר ולומר סליחה טעינו. מהרגע שהטעות נעשתה, אני חושב שהם פרשו לא נכון מה שראו, כלומר בחומר הראיות, היה לי ברור שהמשחק נגמר, שלא אחזור לתפקיד שלי במשרד התקשורת. פילבר אמר בחקירתו בזמנו כי טעה בקשר ההדוק עם בזק, גוף מפוקח על ידי משרדו אז, אך זה היה בתום לב. זה בדיוק מה שההגנה מנסה להוכיח. חלק ניכר מהדיון מתמקד בלהראות שפילבר לא נתן עדיפות לבזק, אז בשליטת אלוביץ', ודאי לא מטעמים לא ענייניים. עורך דין חן, הגישה שלך התנהלות הייתה ביחס לכל החברות בשוק, אולי יחס מיוחד לבזק בשל גודלה וריבוי הסוגיות הקשורות בה. פילבר כן, עורך דין חן, מדיניות הדלת הפתוחה לגורמים בשוק התקשורת הייתה ידועה. פילבר כן, לא הסתרתי את זה. עורך הדין חן, לא עשית שימוש במייל הפרטי שלך במקום המייל הממשלתי כדי להסתיר דברים אסורים. פילבר לא, גם לא מחקתי דבר, לא היה מה להסתיר. ובכלל טוענת ההגנה לא היה ערוץ חשאי מול בזק, והוצגה לפילבר בחקירה תמונה חלקית. בתביעה מתנגדים לתיאור ואומרים שלא הוסתרו חומרים ולא הוצג מידע חלקי ושגור. בהמשך מתמקדת ההגנה במתווה קיים שיכול היה לשרת את בזק, אך רק בתקופת פילבר נטען גם הוצבו לבזק דרישות בתמורה. ובכלל אומר עורך הדין חן לפילבר, ההחלטות שלך היו משיקולים מקצועיים. פילבר, בסוף עמדה לי בראש השיחה הראשונה שעשיתי איתו, השיחה שקונתה שיחת ההנחיה עם נתניהו. ממנה הבנתי את גבולות הגזרה שלא מתכסחים עם בזק. עורך דין חן, אנחנו מראים שמה שהניע אותך זאת המדיניות המקצועית שלך, שהאמנת בה, שהייתה הבייבי שלך. פילבר, אמרתי את זה בחקירה, שזה גם וגם. לא אמרתי, ואיני אומר שהצד המקצועי לא היה הדומיננטי. פעם יותר ופעם פחות. בסוף זה 50 גוונים של אפור. לא עשיתי החלטה כלשהי שלא האמנתי בה, רק כי אמרו לי. לקראת סיום הדיון מוסיף פילבר, גם אני משלם מחיר של אות קין, אני אסיר עם עיניים מחוסות וידיים כפותות, איני יכול להגיב. עורך דין חן משיב לו, איני מזלזל במחירים ששילמת, רק דמיין את כל המחירים האלה פלוס כתב אישום. כל פעם אני כמעט מתפתה לרחם עליך, ונזכר שיש חיים של אנשים מונחים על הכף. לא אתה המסכן פה. החקירה הנגדית תימשך מחר.